כל המינויים של כפיר ביוטיוב, אנחנו פה בגודוד ריווייבל, אנחנו מעבירים לכם כמה תמונות, תהנו חבר'ה. בוקר טוב כולם, אז נכנסנו קצת לאזור טיפולים פה, נשתף אתכם קצת עם הרכב. מזרתי מאוד מיוחדת, שימו לב לחופה שלה. תראו את הבנייה, איזה יופי. זה פרארי 500 TCR, זאת ה-250 טסטרוסה. זאת הפרארי 246 דינו, זכתה אתמול במרוץ, נסעה מדהים. אלו הפרנץ' נאס מילימיליה, בריסול דז'ורי דז'ולי ופייפה קטן, אפשר לראות נושאים לפי מת סלד במהירות, איך לא, אסטון מרטין, עוד אסטון, זאת אסטון DB3 קופה היחידה שנשארה, ואנשים פשוט נוסעים בה כאילו אין מחר, זה אפשר לתרוף. זאת הפרארי 225, ואז כמובן יש כל המכוניות פורמולה למיניהם, כל השנים, כל הדגמים. מדהים לחשוב ההבדל בין הטכנולוגיה של היום, בטח ובטח טכנולוגיית הבטיחות, לעומת אז. ידידים נוחים, והחבר'ה פה פשוט נוהגים בהם. פשוט מדהים. תראה כמה זה מינימלי. זהו, בידי תירוכים. זה הכל. לנסות להבין את הכמות של המכוניות שרצות כאן. מסתכלים על פרארי 250 GT-SWB. וכל רכב מגיע עם הצוות שלו, ושוב פעם, מדובר במרוצים אמיתיים, אין פה כאילו בסיפור הזה. אנחנו עדיין ב-250, זאת כבר GT, לא SWB, עדיין בפרארי, עדיין פרארי 250 GTO, אוקיי? סליחה על התקלה הזאת פה, אבל פה נתנו המון המון כבוד. אלו כבר האסטונים, ושוב פעם, כל אחד עם הצוות שלו, וכל אחד 100%.
עיתונאי אפשר להיכנס. זאת כבר עשית. עשית, ורק בשביל שתראה, שאנשים באמת עובדים תוך כדי. אם שיש לך שכינה, מה לא תראה לנו דבר. דמיין, בויית אש. איזה יופי, מכינים. מהחלודה של אתמול בלילה. מזרתי. אתה יכול לראות שרוב השנים האלה ההגה היה ימני. איזה יופי. עוד מה קראתי? פה יש אחת פשוט מדהימה. שים לב איפה מתחיל החופה שלה. הכל פתוח, הכל מול העיניים.